למשל בעצרת האחרונה, ואני לא רואה 30 אוטובוסים. ואני לא רואה את הנוער המזרחי, הדרומי בא, ואני מחפש שהוא יבוא וייתן את קולו, כי הוא יהיה, לא שומעים אותו. הוא לא שומעים אותו, ואני רוצה שישמעו אותו, כי הוא יהיה העתיד של המחר. עכשיו אני יודע שכרגע יש לי צוות לוחמים באמת טוב, ואני רוצה להכשיר מחר שאם אנחנו לא נצליח, שיש לנו מערכה שנייה של נערים שיבואו יבינו את המצב, נעביר אליהם את כל המידע שאנחנו נתקלנו איתו בשטח, ואז המודעות הזאת תעשה אפקט. זה ככה באסטרטגיה שלי. חוץ מזה שהם צריכים למחות על מנת עצמם, בשביל עצמם. ברור. אני לא יודעת כמה מכם רוצים ללכת לאוניברסיטה. מהלך שאני חושבת. יש פה מלא בלגנים, אבל הצלחנו להוריד מודעות לדבר אחד פשוט. העם הזה צריך חינוך קודם כל. חוץ מדירה, הוא צריך לדעת איך להיות בן אדם, איך להתייחס לזולת, איך להתייחס בכלל. ואנשים מרוב הדיכוי, מרוב החוסר כבוד, הם נרמסו על זה שהם כלכלית רמוסים, הם נרמס להם הכבוד וגם החירות. וכשאני אומר כבוד וחירות, הכבוד שלך נרמס שאתה כלכלית לא יכול לעמוד בזה, הכבוד שלך נרמס שאתה כבר הלווית כספים בשוק כפור, הכבוד שלך נרמס, החירות שלך נרמסת. למה? אתה מפחד לצאת כי אתה חייב כספים, אתה מפחד לפתוח את הדלת כי הוצאה לפועל תיקח לך את המדלדלין, אז גם הכבוד וגם החירות נשללו. ואני אומר היום, אני לא רוצה שיבואו ויגידו אחד ילך לפה ואחד ילך לשם ואחד ילך לשם. אני רוצה את הקבוצה הזאת להמשיך לטפל בה. אני רוצה שכונה קטנה של קרווילות, שזה פתרון מיידי לפני החורף. שכונה קטנה של קרווילות, לתושבים שלי, לדיירים שלי, קרוונים. רע לי, אני בחורה חולה. אם לא הייתי חולה לא היה אכפת לי, אבל אני נושמת פה את החולות. אני דיברתי עם עובדת סוציאלית, אמרתי שהמצב שלי פה הולך ומחמיר. אני עושה פה 4-5 פעמים הנהלציות ביום. זה לא תנאים של חיים, זה ממש לא. נשים יולדות ילד נוסף בכדי לעמוד בקריטריונים. רק בשביל הדיור הציבורי או רק בשביל ילד? איך את מרגישה לגור בתוך אוהל? זה נורא קשה, זה לא קל, אבל אין ברירה. זה לא כמו הבית שלך, הפינה שלך, הצרכים שלך. את צריכה ללכת לשירותים כימיים לעשות, את צריכה להתקלח במקלחות ניידים, או להתקלח עם מים קרים, שילדים שם מתקלחים עם מים קרים. שמי סיגל שמעון, אני בת 31, אם חד הורית ל3 ילדים, לא התחתנתי, אני רווקה, וקשה מאוד עם 3 ילדים לגור באוהל. אבל אין לי דירה, אז זה הדירה שלי, ואנחנו יושבות וצוחקות בלילה, מעבירות את הזמן. גם כשרע לי, אז תמיד יש מישהי במעל שתומכת בי ובאה ומדברת איתי, כאילו, כולם ביחד, כמו משפחה אנחנו כולם. והייתי דואגת שהם יוכלו אפילו. הייתי מגיעה למצבים שאני הגעתי למצב של חרדות, שאני מטופלת היום ברמת חן, לוקחת כדורים נגד חרדות ודיכאון, כי הייתי יושבת כל הזמן ובוכה. כל זה בגלל המצב של בגלל המצב הנפשי שלי והכלכלי של הבית. מה יהיה עם הילדים, מה יהיה עם הבית, איפה אני אגור, איפה הם יגורו. תמיד חשבתי עליהם, כאילו. יש כאלה שבאמת דואגים לחסרי הבית, גם מפה, גם מרוטשילד, גם מבת ים, גם מג'סי כהן, גם בכלל באר שבע, ירוחם. אנחנו משהו ארצי, כל המובילים מכל מעל נפגשים. אמרו לי מה, וזה בואי תזכירי דירה, ועכשיו להזכיר דירה זה אין ביכולתי. אני מרוויחה רק את ה-1,300 שקל, איפה כל החובות שלי, איפה כל הצרכים שלי, התרופות שלי, אני אישה חולה, אני לא אישה בריאה, יש לי נכות 60%. ומזה 60% זה 1,300 שקל.